ג'ף תירגע, זה אתה. זה אתה נשמה, די. די, זה אתה. זה אתה. דיוויד, תעיף שם את הכלב, תעיף את הכלב ההוא, תעיף. יש פה כלב. תעיף אותו, תעיף. ג'ף, זה אתה. תסביר לו, תסביר לו. ג'ף, זה אתה, זה אתה. וואי, תחזיק רגע, תחזיק את המצלמה, תחזיק. דיוויד. שקט, זה אתה. איזה כלב שטותניק, חבל על הזמן.